שלום חברים, ברוכים הבאים לסרטון הראשון שלי, והיום אני משחק 2K ואני משחק עם פורטלנד טריל בלייזרס ולראות איך תהיה השנה השנייה של דני אבדיה. אני עומד לשחק את כל העונה, אני לא עומד לשחק את המשחקים, אני אדלג עליהם ואני רק אשחק את המשחקים ואני אכנס למשחקים כאילו רק מול וושינגטון וויזארדס. אני עכשיו אעשה את כל הטריידים בשביל לחזק כמה שאפשר את הקבוצה, ואז אני פשוט אעביר, אבל אם אני אראה שאני משחק מול וושינגטון, אז אני אעצור ואכנס למשחק. אפילו שאני רואה שאין לנו ככה משחקים נגדם, נראה. אולי יש לנו משחקים נגדם. הנה כאן יש לנו משחק אחד, אבל זה יהיה עוד הרבה זמן. כאן עכשיו אני עומד להתחיל. אני עומד לעשות כמה טריידים. קודם כל, אני אף פעם לא רוצה את אנפרי סיימונס. אני חושב שהוא שחקן לא כזה טוב. אני חושב שהוא פשוט שחקן שרק אוהב לזרוק הרבה ולא שחקן שיהיה טוב בהגנה. אז אני אראה מה אני יכול לקבל עליו. בואו נראה. פה ג'ורג' לא טוב, ג'ק קולינס לא טוב, קריסטל לא טוב. זה הצעה טובה. אננובי ואוקופורטי תמורה לאנפרי סיימונס וג'בארי ווקר. וואו, זה כבר הצעה טובה. אבל אני יכול סתם לבדוק אם יש הצעה אחרת טובה. אולי אפילו יותר טוב מזה שזה כבר קשה. אוקיי. זה גם אחלה הצעה, אבל זה דורש שאני אביא להם גם את רוברט וויליאמס, אז לא. נראה לי ההצעה הכי טובה זה יהיה אננובי, אבל אני לא רוצה כל כך להביא להם, אני לא רוצה להביא להם את ג'בארי ווקר, אז אני אנסה אולי להעיף אותו, וגם להעיף אותו ולראות אם הם יסכימו. אומרים שמסכימים, רק אם אני מוסיף לא, עכשיו הם רוצים שאני אוסיף עוד בחירות, לא מסכימים. אוקיי, אני אנסה אולי לשים להם שחקן אחר, קחו את בנטון. עכשיו אומרים שהם מוסיפים לנו את פיין, צריך, לא רוצה, אין לי בעיה, אבל אני לא מוסיף לכם אותו. אין לי בעיה, אני גם אוסיף לכם את קריס מרי. לא מסכימים, רוצים שאני אוסיף להם את ג'בארי ווקר. טוב, אז פשוט אני לא אעשה טרייד כזה גדול. אני פשוט אחזור למה שהיה בהתחלה ויקח את אוקופורטי ואננובי וייתן להם את ג'בארי ווקר. יאללה, בואו נראה אם זה ייתן לנו עכשיו. בסדר, יאללה. למה אתם לא מסכימים? לא מסכימים עכשיו. לא מסכימים. יאללה, יופי, יאללה. לעסקה גם הוספתי להם עוד איזה בחירת סיבוב שני, שנה הבאה, לא באמת כל כך עוזר לי. ועכשיו אני אנסה לעשות עוד טרייד. אני רוצה שאייטון יישאר, אני חושב שהוא טוב גם שר, גם טומני קמרה, גם רוברט וויליאמס, אנדרסון יישאר, קלינגן יישאר, גרנט. דווקא אני לא כזה אוהב את גרנט, ואני חושב שאנחנו יכולים להשיג עליו הרבה כסף. הוא לא שחקן כזה טוב. אז בואו נראה מה אנחנו יכולים להשיג עליו. אולי גם איזו בחירה טובה. שנה. כרגע אין איזו הצעה ממש טובה. לא, אין איזו הצעה. אולי אני אנסה להוסיף להם את קריס מרי. אולי יהיה הצעה אולי קצת יותר טובה. וואו, לאורי מרקנן. לאורי מרקנן זה אפשרות. שחקן טוב. נראה לי נלך על לאורי מרקנן, הוא שחקן ממש טוב. על ג'רמי גרנט, כן, אני עומד להסכים להצעה. רוצים שאני אוסיף להם את זה, סבבה. ואנחנו עשינו את העסקה.
איזה עסקה שווה, כבר הפרס שלו מתחזקת. תראו איזה חמישה ממש טובה. אננובי, אבדיה, מרקנן, אייטון ושארפ. רגע בספסל יש לנו את קמרה, רוברט וויליאמס, אנדרסון, קלינגן. עכשיו אני צריך להיפטר מטייבול אולי. אני יכול להשיג על טייבול ובנטון הרבה שחקן טוב. זה שחקן, לא נראה. ברוני ג'יימס, אולי נביא את ברוני ג'יימס. תכתבו לי בתגובות אם אתם רוצים שנביא את ברוני ג'יימס, אני אביא אותו. קריס פול, לא. אין כאן איזו עסקה טובה. זה באמת היחידה שעוד סבבה זה קריס פול. נראה אם אני אולי במקום זה יכול להשיג איזה שחקן טוב במקום קריס פול. אולי אני יכול איכשהו להשיג את סטפון קאסל. במקום אני יוריד את פסי. ויקח שחקן אפילו פחות הרבה פסי, אולי יסכימו. אחרת נגיד את אותו. יש. נגיד אותו. הם מסכימים? לא, הם לא רוצים. אז אני... טוב. אבל תמיד נראה לי קריס פול לא אופציה טובה. הוא לא יעזור לי. אז... נראה לי אני אוותר על הטרייד. אני לא אעשה אותו. ויישאר איתם. אולי אני אעשה את ריט. אני אראה אם אני יכולה להשיג משהו על ריט. לא, אין באמת עסקאות שוות. יש לי עוד איזה מישהו אולי. ריין רופר אולי. לא נביא את סט קרי. יכול להיות מצחיק. נראה לי הסגל שלנו מספיק טוב, לא נראה לי צריך לעשות עוד משהו. אולי הדבר היחיד של לעשות זה להעיף את אייטון, אבל אני לא חושב על זה. דווקא אולי זכות אנדרסון גם יכול אולי ללכת. כמה נמוך, שלא ישמעו אותו בהגנה, ויתן להם הרבה סלים. גם שחקן התקפה לא וואו. וקלינגן נשאר בטוח. נראה לי אני יכול לבדוק מה אני יכול להסתכל על אנדרסון, ואולי אפילו נסתכל על קייבול. נראה מה יכול לתת לי, קאי קוזמה בחיים לא. וואו, אחלה הצעות, כבר ההצעות יותר טובות ממה שהיה לי מקודם. וואו! שלגון? שלגון שחקן בין הטובים. ברור שאני עושה את זה. הסכמתי. וואו. שלגון? הבעיה שעכשיו אני לא יודע איך אני אעשה את ההרכב, כי יש לי את אננובי שהוא 3, זה אומר שאני צריך לשים את אבדיה ב2. וואו, איך אני אעשה את ההרכב? אני צריך לשחק עם אבדיה ב1, אננובי ב2, עם מרקנן ב3, אייטון ב4, ואת שלגון כאן. אולי בוא ננסה להעביר את דני לפוינט גארד, אולי אם זה יעשה לו משהו? לא. את דני שאני אשים שוטינג גארד. מה קורה לך, חבובי? אני חושב שנשים את אבדיה ב1, ואז את אננובי. את אייטון אני אשים פאוור פורוורד. נשים אותו פאוור פורוורד. כי ואז אני יכול לשים את שלגון סנטר, מתחת את אייטון, ב3 את מרקנן, ואז את אננובי, ואז את אבדיה, ואז שחקן שישי יהיה או שטון שרפ או טומני קמרה. אני אשים את שטון שרפ, ואז קמרה, וכבר תראו איזה ספסל, גם אחלה ספסל. יש לי את סטיבן אדמס, אומנם הוא לא כל כך טוב בזריקה, אבל נראה שיכול לעזור לי בהגנה. יש לי את קלינגן שהוא ממש שחקן הגנה מצוין, גם רוברט וויליאמס, וחוץ מזה כלום. נראה לי זהו, ונעבור לדקות. אנחנו עומדים לשחק שדני, כמו שאמרתי, דני יהיה ב1, ונוי ב2. עכשיו יש לי דווקא הרבה שחקנים לשחק יותר טוב. אני אעשה גם את אדמס לסגל, במקום תשוקו. נכניס גם את ספרינגר הזה, לא יודע מי זה כל כך.
אז אני אעשה, קודם כל אני אשים להרכב, שנגון בו. שנגון יהיה כאן 5, ו4 אני אשים את... איפה אתה? איפה אתה? איפה הוא? הנה אייטון. ורק צריך להחליף את שרפ בלאורי מרקלן. יופי, ועכשיו אני מנסה את הסלב של השחקנים. אני, קופורטי הזה, הוא הכי קצת טוב וכל, אני אשים אותו כאן. אחרי זה את ספרינגר, לא, אכלתי. אחרי זה את איך קוראים לו? ספרינגר הזה. ואני אשים את ריט. ואז את סטיבן אדמס. ואז את קלינגן. ריין רופר. בסדר. יש לי סגל טוב, אני יכול להגיע לפלייאוף או לפליין. יש לי כאן את קלינגן, וגם המחליפים יש לי את קלינגן, שרפ, יש לי את רוברט וויליאמס, את קמרה, בנגון, לא יודע למה הוא שחקן שישי. אני תמיד משחק שכל החמש הפותחים יש להם 33 דקות, כל השאר אני פשוט מחלק את זה. אז מי שפותח, הוא יקבל כל אחד 33 דקות. מה זה? דניאל 87 וואו, יפה. עכשיו, כאן אני פשוט נותן לשחקנים הכי טובים 20 דקות, לשארפ 20, גם לקמרה 20, אז לוויליאמס אני נותן 15, וגם לקלינגן 15, ואני נראה לי לא אפילו צריך גם לתת להם, כי אני יכול אפילו, נגיד במשחקים, אם אני אשחק, גם במשחקים ממש קשים, נגד הקבוצות הכי טובות, נגד הקבוצות כאילו הכי טובות, אז אני אשחק נגדם, כי אני לא רוצה רק להעביר את כל העונה, וכשאני אשחק אני גם מכניס את השחקנים האלה. אבל כרגע, שאני לא משחק, אני אתן רק לאלה, כי פשוט אני לא כל כך רוצה שהם ישחקו, כי הם לא שחקנים כל כך טובים. שחקנים שעד משחקן נפצע, אז ייכנסו. פשוט רק אם אני אשחק, אני אתן להם לשחק, אבל כרגע אני אתן 20 לשארפ, 20 לקמרה, 20 לרוברט, ו-15 לקלינגן. יאללה, בואו נתחיל. בגלל שזה משחק ראשון, אני לא כל משחק יעשה פליי גיים. אני תמיד הולך לסימקאסט, ואם אני רואה שזה צמוד, אני נכנס בסוף. עכשיו בוא נחכה, בוא נעביר. אוי, הם פותחים טוב. אוי, זה לא טוב, אני חייב איכשהו מהפך, אני לא בטוח שזה יקרה. לא. משחק ראשון העונה אנחנו מפסידים. עכשיו זה משחק מול ניו אורלינס. בהתחלה אני רק רוצה להעביר את המשחקים ככה, ואחרי זה אני אעביר הכל. רק רוצה להעביר את המשחקים ככה בהתחלה. אוקיי, נראה שזה משחק צמוד. אוקיי, דקה 22 לסיום, 113-112, אני עומד להיכנס. אני משחק עם... איפה דני? למה דני? דני יצא בעבירות, בוא נבדוק. שיט. בוא נבדוק אם דני יצא בעבירות. דני הכי בנקודות, וואו. כן, דני יצא בשש עבירות. אוקיי. אייטון. דיאנדרה אייטון. אני רוצה להחזיקה מקרוב, וואו, בפנים, יפה. יאללה. אני אשאר עם הרכב ככה, אני לא אחליף. טוב. שלגון רוץ. אל כזה איתי. אננובי. שלגון. שלגון. לוקח זריקה קשה ויוצאת החוצה. 50 שניות לסוף המשחק. הוא לבד. שלושה. בפנים. 115, איזה משחק צמוד.
כדור הולך לשנגון. שנגון הולך ללאפ, יפה, וואו. 40 שניות, יתרון 2 לנו. עדיין זה one possession. אוי, חשבנו של אלוורדו, מחטיא! ריבאונד של זיון. והוא שם. עכשיו, מה זה עושה את החגיגה של דני אבדיה? עכשיו אני עומד לחכות עד הסיום. למי אני אתן? מי השחקן הכי טוב שאני אתן? לאננובי. אני עכשיו עומד להחזיר את הכדור עד הסוף. ונראה אם אני אצליח לשים. נתחיל את המהלך. לא! איבדתי את זה. איזה טעות שמשכתי יותר מדי את הזמן. הנובי היה עייף. טעות שוקחתי את הנובי. אוי, יצא מאוד הערכה. בגלל שלדעתי לא ראיתם אותי מספיק משחק ולא ראיתם אם אני טוב או לא, אז אני אשחק עכשיו, אני אמשיך לשחק. אמשיך את הערכה. אני כבר על הערכה רוצה על ההתחלה להוציא את אננובי, כי הוא היה ממש עייף ואני רוצה שלדקות המכריעות אני אתן לו לשחק. כרגע אני אתן לו לנוח. ובדקה האחרונה, דקה וחצי, אני אתן לו לשחק. כבר מחטיא. מורפי, שם דן, וואו. מרקנן פשוט לא הצליח לעצור אותו. כדור הולך לשנגון, שמוסך את דיאן רייטון. יש כאן פאול. שם יש את החילופים. וואו, בס, הייתי רוצה שדני אבדיה ישחק עכשיו, הייתי נותן לו את הכדור. קמרה לא מצליח להכניס. הולך להפרש 4. הם זורקים זריקה קשה וזה נכנס. אני לא מאמין. אתה זורק? זה גם לא נכנס. לא. איפה ההגנה? אוי, פותרים פה פער. מנהלית רק שלושה עם דיאן רייטון. לא נכנסת במיכה, יש רק שלושות, 2 אני לא מצליח. זיון. טוב בלוק, איזה בלוק, וואו. פאול. אוקיי, אני חייב לשים את השתי נקודות האלה. דקה ראשונה, קופצת ונכנסת. דקה שנייה. את הקבוצה, אבל שלי, שופט שלי. איך זה שלהם? פס. גם שנגון אני רואה שהוא עייף. בוא נראה איך קלינגן משחק. הוא זורק שלושה ומחטיא. יש לי הזדמנות להשוות קצת. למחוק קצת הפער. כדור הולך לכתובה קמרה. דיאן רייטון. זה הכי בנקר שלנו. קמרה. איזה סל יפה. הוא אמני קמרה. אני עכשיו נראה לי הוציא את השחקנים שהם עייפים, כדי שבדקות המכריעות הם ייכנסו ויהיו הכי טובים. ולא עייפים בכלל. כדי שאני אשאר עוד איזה דקה וחצי, אני אכניס ואחזיר אותם. בחוץ! יו, אני יכול להגיע למשחק לפוזיישן אחד. קמרה! לא, זה לא נכנס. מרקנן עליו. מורפי. מרקנן, לא, איך הוא עובר אותו כל כך בקלות. שנגון. זה רק זריקה בלתי אפשרית. ויכולים לעשות פה יתרון גדול. זה נכנס. זה בס, עד שכבר התחלתי לצמק. יש סיכוי שאנחנו נראה פה
לעוד הפסד. שדון שער בפנים! וואו, שדון שער אומר, עוד לא הפסדנו, יש עוד סיכוי. כאן דאבל. לא, למה הוא כזה לבד? נמאס לי, אני מחזיר את השחקנים הכי טובים שלי, פשוט נותן להם לשחק. קמרה? לא, לא מאמין. אז נראה לי לך הסיכויים. אוי, בואי, בואי לי. איזה פסה. פרש 10, לא נראה לי איזה סיכוי. חייב לבדוק יואו, בפנים. וואו, וואו, וואו. 7 הפרש, זה לא היה כזה הרבה, אנחנו יכולים. אנחנו יכולים לנצח. עוד ערכה. לא, איך הוא עוביר אותך ככה? אבל איך הוא עוביר אותך? ועוד דנק של זיון. אחלה דנק. נלך שוב פעם לעיתון? פעם הוא מחטיא. איזה באסה. לא נראה לי כבר הלך הסיכויים. לא משחק. זיון על שדון צ'אפ. לא נראה לי יש לו סיכוי. אין לו סיכוי. במשחק הזה הלך. מפסידים משחק שני. בואו נראה את האחוזים. 2-2. דווקא אחוזים טובים לדני. 8-11. בעצם שדני יצא. אם הוא לא יוצא, אולי היה הסיכוי. ועוד משחק מול ניו אורלינס. בואו נראה. התחלה צמודה יחסית, אבל הם מתחילים לפתוח יתרון, אבל אנחנו משווים. אוקיי, משחק קבוצה, משחק צמוד. אנחנו נראה לי ניקח את המשחק, כן, אנחנו מנצחים. אנחנו מנצחים את ניו אורלינס. שם נגד סקרמנטו. אוקיי, אנחנו ננצח את המשחק הזה. עכשיו אני אעביר רק עד אוקלאומה. אוקיי, הסיכוי אנחנו מנצחים את אוקלאומה? יואו, אנחנו מנצחים את אוקלאומה. וואו. אני עכשיו פשוט יעביר את המשחקים עד לקבוצות כאילו הכי קשות, למשל מינסוטה, אוקלאומה, מי עוד יש? יש את דאלאס, את הלייקרס, אינדיאנה, קבוצות כאילו הקבוצות הכי טובות. אנחנו מפסידים מאוד. וואו, אנחנו במצב ממש לא טוב. מפסידים הרבה משחקים גם כאילו שהם צמודים יחסית. גם כאן המשחק הולך צמוד מאוד. הם פותחים יתרון והם לקחו את המשחק. איך הם עושים לנו מהפך? אני אכנס נגד ממפיס. וואו, אנחנו במצב ממש לא טוב. יש סיכוי שלא ניכנס לפיין אפילו. אנחנו עושים מהפך. המשחק הזה הולך אלינו, נראה לי אין להם סיכוי. אין להם סיכוי. אנחנו מנצחים. יש לנו משחק מול מינסוטה. לא, אין לו סיכוי כבר. פסה. עכשיו אני הולך פשוט להעביר עד לאולסטאר ונראה מה יקרה. אני כבר אומר לכם, אני אוהב לשחק את התחרות דנקים, אז אני אעביר את התחרות שלשות, ואז אני אעביר את כולה, ואז אני אעשה את התחרות דנקים ונראה מי ינצח. אוקיי, דווקא אנחנו ברצף, שתי ניצחונות רצופים, 3. הנה זה נעצר, חוזרים. מתחילים לנצח יותר. פתחתי פה, אוקיי.
תכף טיפה אנחנו מתחילים להפסיד. הופה, אנחנו חוזרים לשני ניצחונות רצוף. לא טוב. מפסידים. איזה באסה. וואו. אנחנו במצב ממש לא טוב. אנחנו כרגע על האזור של הפליין, על הגבול של הפליין. אני מניח שאני אכנס לפליין ואני מקווה שאני אכנס לפלייאוף. רק מול דאלאס, משחק קשה. אנחנו מנצחים. אנחנו במצב ממש לא טוב. עכשיו אפילו יצאנו מהפליין. לא רוצה... אנחנו צריכים לנצח את דאלאס, זה יפה. וואו, אנחנו במצב ממש לא טוב. 17-21 ברוקלין. מפסידים. אוקיי, אנחנו חייבים להגיע לפליין. גם אם לפחות אנחנו לא מגיעים לפליין, לפחות שנגיע לפליין. אין מצב אנחנו לא מגיעים לשם, אני חייב שנגיע לשם. אבל אנחנו במצב לא טוב ממש, אנחנו מקום 12. שגם נגיע לאולסטאר, נראה לשחקנים קולים אחוזים טובים ואיזה לא, ומי משחק לא טוב, כדי שאני אדע מי יכול אולי להעביר בטריידים, לראות אם מישהו לא משחק טוב או לא. והוא עושה לנו קצת בעיות, אז להעביר אותו. למה שאני אביא להם אותנו? למה איזה הצעה מטומטמת? אוקיי, אנחנו ברצף של ניצחונות. אנחנו עוד שני כבר מגיעים לאולסטאר. פיניקס, מפסידים, עובר על מרקלן. אולי אני אעשה את זה. לא, אבל מרקלן משחק 3 ואני לא אעזור להיות סנטר. פיניקס, משחק שני ברצף הוא פיניקס. בואו נראה מה קורה. מפסידים. וואו, דיוויד בוקר עדיין לא בחיים לו. עוד משחק מפסידים. וואו, אני מצב לא טוב, 22-29. יאללה, מתחיל הדדליין. שתי ניצחונות רצוף, מצוין. שתי הפסדים. אני לא נראה לי לשחק את השלשות, לא כזה מעניין אותי. אבל אני פשוט אעביר הכל. והדנקים אני אוהב לעשות, אני אוהב להיות בתחרות הזאת, אז אני אעביר אותה. לוקה דונצ'יץ' המתמודד הראשון, נראה כמה נקודות הוא עושה. 28 נקודות. סבבה, זה טוב, יחסית טוב. שבע עשרה נקודות, אוי, אדוארדס. טרייאן, בדרך כלל טוב בשלשות, אני אראה איך הוא יהיה. 15 נקודות, אוי, איזה באסה לו. ג'ייסון טייטום. שחקן שיש לו זריקה מוזרה כזאת, הוא עושה איזה תנועה מוזרה. 13 נקודות, אוי אוי. כנראה הוא לא יעבור לשלב השני. אוסטין ריבס, אבל אתה הוא טוב בשלשות. כמה נקודות הוא עושה? 14. מה זה, תחרות לא טובה, אף אחד לא עושה נקודות, חוץ מדונצ'יץ', אף אחד לא עשה. הנה סטף קרי, הוא חייב לעשות נקודות, אם הוא לא עושה נקודות, המשחק הזה מכור. 20, סבבה. אז דונצ'יץ' וסטף קרי בטוח בשלב השני, ואני כבר צריך לראות מי אחרי זה. דונצ'יץ', קרי ואדוארדס. עולים. אדוארדס ראשון בשלב השני. 22 נקודות, כבר טוב. אדוארדס המתמודד הראשון. עכשיו קרי, נראה כמה הוא יעשה. 20
23 נקודות, נקודה מעל אדוארדס. אדוארדס בטוח יזכה. למה זה דונצ'יץ' מול קרי, הקלעים הכי טובים בתחרות הזאת. אולי גם בהיסטוריה הקלעים הכי טובים. 25 נקודות. 2 נקודות מעל קרי. דונצ'יץ' מנצח בתחרות הזאת. עכשיו התחרות דנקים, שאותה אני עומד לשחק. בוא נראה איזה משתתפים יש, בוא נקבל משתתפים טובים. ג'יילן ג'ונסון, שדון שרפ, אמן תומפסון ועוזר תומפסון. יאללה, בוא נקווה שיהיה תחרות ברמה טובה, נראה איך הדנקים שלי יהיו. למה זה נראה כזה גבוה? בוא נראה, ג'יילן ג'ונסון יטביע ראשון. נראה כמה הוא עושה. הוא עושה דנק 360, דנק סבבה, דנק טוב. אני לא יכול להגיד שזה דנק לא טוב, אבל לא דנק וואו. אני אנחש כמה הוא יקבל בערך, אני אומר יקבל איזה 37 בערך. 30? מה? למה כזה קצת? דווקא יש סיכוי, כי הוא לא בעצה דנק כל כך טוב. עשה 360 והטביע. שדון שרפ, הוא טוב בדנקים, אני בטוח שהוא טוב בדנקים. בוא נראה כמה הוא יעשה. אבל שדם הוא לא מצליח. נדחה פינה. וואו, דנק יפה. אני אומר, הוא יקנה לזה 40, דנק חזק, הטביע בכל הכוח. וגם הוא הסיבוב והטביע. זה היה כאילו שבשלט היום, אבל בסוף עשה יד אחת. אבל ממש יפה, לדעתי 40, 42. איך 37? איך 37? יש הפרץ. מי קובע את זה? אמן תומפסון. אני לא חושב שהוא דנק טוב, אבל תמיד איכשהו יוצא לו דנקים טובים. ונותנים לו הרבה. וואו. איזה דנק של אמן תומפסון. בוא נראה שוב. בין הרגליים תמיד מקבלים הרבה. הוא יקבל איזה 42. 46. וואו, כן, תמיד נותנים על בין הרגליים הרבה. אמרתי לכם, תמיד התומפסונים תמיד מקבלים הרבה. ותמיד הם משתתפים בתחרות. אין יום אחד שהם לא משתתפים. לא מצליח להביע פעם ראשונה. הולך לצד. הולך לצד. גם הוא עושה בין הרגליים, מעתיק מאח שלו. ובואו נראה כמה הוא יקבל בין הרגליים, כן. הוא 40. זה בגלל שהוא העתיק. ונראה שכרגע שדון שרפ יש לו סיכוי, ג'יילן ג'ונסון נראה שהוא מחוץ לתחרות. וזה כרגע זה התומפסונים ושדון שרפ. נראה שלג'יילן ג'ונסון כבר לא יש סיכוי. לא מצליח להטביע, וואו. למה תמיד בטורקים מביאים שחקנים נמוכים לזה? וואו, לא מצליח להטביע. איזה דנק גרוע. ג'יילן ג'ונסון, ונגיד לא הכי טוב בדנקים. הוא לא עשה כל כך דנק מיוחד כאן. שוב פעם כמעט 30 נקודות. לא, יש בסך הכל 59 נקודות. בסדר. עכשיו שדון שרפ בשביל סיכוי, הוא חייב לעשות דנק מפלצתי של איזה 48. אוי, וזה דנק לא כל כך. זה דנק טוב, הוא יכול לקבל על זה 40, אבל זה לא יעזור לו לנצח. 32, כן. לא, הגזמתי עם 40, אבל נתתי גם ל-32, אבל לא דנק כל כך טוב. אמן תומפסון, הנה הגענו לרגע המכריע. הוא עושה דנק, למה הדנק הזה נראה כל כך איטי, עושה את זה כל כך באיטיות. לאחלה דנק. דנק סבבה לגמרי. יכול לקבל את זה ממש הרבה. מה? רק 30? היה דנק טוב. זאת אומרת שהמוביל לניצחון הוא אמן.
אמן כנראה ינצח, אלא אם כן יוסף עוד תוצאה ממש טובה. אוי, דנק ממש לא טוב. המנצח עומד להיות אמן תומפסון, לא משנה כמה הוא יקבל. כן, אין לו סיכוי. מנצח עומד להיות אמן תומפסון. מה זה? הוא זר אפילו למקום שלישי. וואו. והנה עברנו את זה. עכשיו בוא נבדוק מי מהשחקנים מוכר אותנו. בוא נראה מי משחק באולסטאר. אם מישהו במקרה, משהו שאני מגזים בו, אבל במקרה מישהו משחק מהקבוצה שלנו. אבל זה בטוח לא יקרה. יאללה. בוא נבדוק מי מוכר אותנו. שדון שרפ עם... לא, מה זה? למה יש רק 20 דקות לשם? מה? רק השחקנים ספסל ראשוניים. לא, אבל זה לא הכי טובים. דני מקבל הכי הרבה דקות, וואו. 13 נקודות. בסדר, לשחקן מהספסל עם 20 דקות, 13 נקודות זה טוב. קמרים לא כל כך טוב. הייתי בטוח הוא עושה יותר בלוקים. גם לא חוטף. האחוזים לא טובים. לא נבדקתי את האחוזים, אבל לפחות זה טוב. עבדיה ממש אחוזים טובים. אמנם זה ב-36 דקות, אבל 18 נקודות, כמעט 8 ריבאונדים ב6 אסיסטים, וגם כמעט חטיפה אחת. ממש טוב. אייטון ב-30 דקות 14 נקודות, 8 ריבאונדים ואסיסט, גם טוב, אבל למה הוא לא עושה בלוקים? כמעט זה בלוק אחד. אבל קלינגן ב-15 דקות, 4 נקודות, רק 4 ריבאונדים ועוד לא בלוק. סוף סוף מישהו עושה בלוקים. הנה. רוברט וויליאמס עם 6 נקודות, 6 ריבאונדים, אבל למה הוא לא מוסר אסיסטים? אפילו שהוא גבוה. וגם יש לו בלוק אחד. כמה עיבודים יש לדני? כמובן, תמיד יש לדני הכי הרבה עיבודים. לא, לאידן יש יותר. לא משחק, והגענו לאננובי, שאמור להיות השחקן הכי טוב בקבוצה, אחרי דני. או שהוא יותר טוב מדני. 13 נקודות רק, 3 ריבאונדים, 2 אסיסטים, אחוזים לא טובים, 3 עיבודים במשחק, אוי. רק נשאר את לאורי מרקנן ואת שנגון. מרקנן, וואו, יפה, אפילו האחוזים יותר טובים של דני. 16 נקודות ב-30 דקות, עיבודים יחסית מאבד, שיש לה אסיסט אחד, אבל בסדר. מה זה שנגון השתגע? שנגון קולט עם הכי הרבה נקודות בקבוצה למשחק, אבל עם 19, כמעט 19, נקודות במשחק מ8 ריבאונדים ו6 אסיסטים, וואו. לא כמעט בלוק, הגיע הזמן לבדוק את האחוזים. 49% לשנגון, אחלה אחוזים טובים. מרקנן אחוזים רעים, לא טוב מהשדה, עם רק 40%, אבל זה סבבה. לנובי גם סבבה, אבל זה לא ממש רע. בנדון הוא לא זורק הרבה על זה על 66. וויליאמס עם 58%, שזה ממש טוב. קלינגן רק עם 40%, זה לא טוב. אייטון עם 55%, זה טוב. גם דני 49%, מצוין. גם קמרים אחוזים טובים, וגם שדון שם. בוא נראה את המצב השלשות. אוי ואבוי לי. אחוזים רעים לדני, אחוזים רעים לקמר, אחוזים סבירים טובים לשדון, סבבה לשדון שם כאילו. אייטון גם עם אחוזים טובים, אבל הוא לא זורק הרבה כל כך. אחוזים גרועים לאננובי. קיצור, אף אחד לא זורק באחוזים טובים. מרקנן גם לא. גם שנגון. הוא אומר לי נגיד כמה שלה, אבל הם לא זורקים נגיד הרבה. מה שנגון עם... לא זורק שלושה למשחק בכמעט. מרקנן עם 2 שלשות למשחק. מה זה, אנחנו לא זורקים יחסית הרבה שלשות. רוברט וויליאמס עם 0, קלינגן 0, אייטון 0. אוקיי. דני בשלושה אחת, מה? התבלבלתי.
זה גם בשביל שאתם מכניסים. גם זה גרוע. איך רק אחד למשחק, איך זה גאוני. אלה גרועים. מרקנן, סבבה. הוא זורק 7 שלשות, למה? אתה שחקן שוער, הוא 7, הוא גובה 7. למה? זה צועק כזה בשלשות גם שנגון, הוא לא שחקן שצועק כזה בשלשות בכללי. לא מכניס כלום, אבל לפחות הוא מכניס 2 מזה. כן, זה יוצא ב-30%. נובי זורק 5, אבל 5 זה כמו שהוא בכלל אמור לזרוק. לא יכול לזרוק יותר מ5. גם דני זורק גם, לא צריך לזרוק יותר מזה. קמרה לא זורק הרבה פעם של נשאר. בעונשין, האחוזים הם טובים ממש טובים לשאר, לא כל כך טובים לקמרה. מצוינים לדני, מצוינים לאייטון, לא טובים לקלינגן, מצוינים לרוברט וויליאמס, מצוינים לאננובי, מצוינים למרקנן. טובים, לא כל כך טובים. סבבה לשנגון. יאללה, זהו, נראה לי... אני לא אנגור שחקנים, אבל... שינסו להיות יותר טובים. יהיה הזמן להעביר עד סוף העונה. בוא נראה איך יהיה. אנחנו חייבים להיכנס לפליי לפחות. אם אתה לא נכנסים. אוקיי, אנחנו כמה ניצחונות רצופים. וואו, 5 ניצחונות רצוף. הנה זה נגמר. מה זה, עוד ניצחון? מה זה? אנחנו מנצחים לא טובות. אנחנו מקום 11, זה לא טוב. 78 נקודות, אוי. אוי, אנחנו ברצף 2 הפסדים. נכון. עכשיו אני יוצר. שכחתי משחק קודם מול וושינגטון. עכשיו יש לי משחק מול וושינגטון, אני עומד להיכנס. לראות כמה דני עושה מול האקסיט. משחק בית, אנחנו לא פותחים אותו טוב. כן, אבל זה צמוד, אנחנו מצליחים להשוות, וזה לא נראה לי יש להם סיכוי, אין להם סיכוי, אנחנו מנצחים. כמה הם עשו, כמה דני עשה נגדם. מה? זה דאבל, אחלה, יפה. הגון מוביל אותנו, למה הוא לוקח 7 שלשות? איך זה הגיוני שיש שם גון? מה אחרי לוקחים 7 שלשות? למה אני לא, פתאום אתה לוקח 9? וזהו. בסדר, בואו נחזור עד לצפון. כרגע אנחנו במקום 11, בואו נראה כמה אנחנו קרובים באמת. לא לזה להיכנס לטבלה. אנחנו ממש קרובים, לא כל כך רחוקים, וגם לא כל כך רחוקים כנראה גם אם ניכנס לפלייט זה יהיה באזור מקום 10. לפלייאוף אין לנו סיכוי כמעט אפסי. הפציעה גדולה, ממש ארוכה לאייטון. אני עומד להכניס את מי אני נראה לי פשוט אעשה ככה. אעשה ככה ואעשה ככה גם. ואני אכניס את שטון שרפ. במקום אייטון. ואז אומר שאייטון יצא מהסגל. ואין לי בשביל להכניס אותה בשטון. אני יוריד אותה דקות קודם כל. כמה לא, ורוברט וויליאמס, למה הוא רוצה להיות כאן? תצא, תרד הכי הרבה למטה. קלינגן, אדמס. אוקיי, יופי. עכשיו 30 דקות, יש לי דקות להוסיף, או להוסיף לך להוסיף. ונוסיף 10 דקות סטיבן אדמס. יאללה. אוקיי, אנחנו ברצף כאן ביחס בניצחון, אנחנו מפסידים. וואו, אנחנו מפסידים הרבה, יש לנו כל כך הרבה הפסדים. לא נראה לי שיש לנו סיכוי להיכנס. אני עוצר שנייה, לראות אם יש לנו סיכוי עוד להיכנס. הפליין, איכשהו. כי אנחנו הפסדנו, אין לנו סיכוי ראשונה להיכנס לפליין. בסה. נראה. רק מולד את המשחק הזה ונראה לי MVP.
אנחנו מפסידים גם לזה. ניקולה יוקיץ' הוא ה-MVP. כמובן שהוא יהיה MVP. ויש לו כמעט טריפל דאבל בזה. רוקי עונה זה מקיין. ווסטרבוק שישי. כמובן הוא NBA שחקני ההגנה. להשתפר אותו אמל תומפסון, קלאט, טריאנג. מאמן העונה לא רק מפתיע. במקרה אולי דני ייכנס לאיזשהו מקום. אין סיכוי, אבל אין סיכוי. הגנה או מישהו משלנו. לא, אין אף אחד. בעשה. בוא נראה איך יהיה אותו, איך יהיה. סמק ספלאוף. הגמר הוא... וואו. מפתיע אותי ש... וואו, סן אנטוניו עשה ממש טובה. בוא נראה איך יהיה הגמר. וסן אנטוניו מנצחת, וואו. איזה הפתעה. עכשיו בוא נלך לדראפט. בוא נראה מי זוכה בלוטרי. יש לנו גם איזה בחירת לוטרי. אנחנו מקבלים את הבחירה 8. איך? אוקלאומה זוכה. איך זה הגיוני? אנחנו קיבלנו את הבחירה הכי טובה, הבחירה שלנו זה בחירה 8, סבבה, זה לא כזה רע. זה לא כזה רע בחירה 8. בואו נראה איך אנחנו נוכל להנחיץ. והם מוכרים את קופר פלג. כמובן שהם יבחרו את קופר פלג, כי איך אוקלאומה מקבלים את קופר פלג? זה לא אוקלאומה, הם מקבלים... גם מי אנחנו יכולים לבחור? מי השני? הרפר? קווין? מה? מי זה? הנופל הזה? דילן הרפר? אני חייב לראות מה עם בן זרע ודני וולף. מה אנחנו יכולים לבחור אותם? אני חייב לעשות. יש פה טרייד קופר פלג עובר לוושינגטון, וואו! איזה באסה לקופר פלג! הוא עובר לוושינגטון וויזרדס, אין סיכוי. יואו, אייסי ביילי. בוא נראה. אם אני יכול לבחור בבן שרף או דני וולף, אני רוצה. גם יאנס, לא יאנסל. איפה בן שרף ודני וולף? הנה בן שרף ודני וולף! הנה בן שרף! יש דני וולף? יואו, הנה דני וולף! אני בוחר בבן שרף ודני וולף. אני חייב. בן שרף עובר אלינו. אני חייב בחירה הבאה שלי לנסות לבחור את דני וולף. אם אני בוחר אותו, זה קבוצת הישראלים. קוצ'ונס. בוא נראה איך נראה איפה סנגה. שחק עם בן שרף נבחר, או שכבר נבחר, לא יודע. איפה הבחירה הבאה שלנו? אני חייב בחירה, אני רוצה את דני וולף. אין לנו עוד בחירה? לא, הלך לנו דני וולף. בוא נראה לפחות לאיפה הוא נבחר. בוא נעביר את הדראפט ונראה לאיפה הוא נבחר. אולי בוא נעשה אולי איזה טרייד, לראות אם אנחנו יכולים להשיג עוד בחירה. אני חייב להשיג גם את דני וולף. הנה בן שרף, וואו. חייב איכשהו, זו בחירת סיבוב ראשון, שני, לא אכפת לי. חייב בחירה. השנה. אוקיי, אני מסכים לזה. אני מקבל את הבחירה של דלס, בחירה 27. רק לוודא שדני וולף לא נבחר לי. אני עומד לבחור אותו. דני וולף, הנה דני וולף! אוי, גם יהיה איתנו, הזאב עובר אלינו. let's go! יש לנו את קבוצת הישראלים. קופר פלג ראשון למה? איך ארבר ירד ל5? איך הדרי קווין נבחר שני? איך הוא שלישי? וואו! ואיך אג'קומבה נבחר כאן? זה איכותי, זה בן שרף נבחר בבחירה 8. כמו שאמרו שהוא נבחרת בבחירה בהתחלה. בואו נראה במקומן מי נבחר לברוקלין אולי. במקום בן שרף ודני וולף. סנגי, וואו! איזה מתאים זה. איזה מתאים זה דווקא סנגי ילך אליהם. איזה מתאים זה, ואנחנו יוצאים לפה. בואו נראה איזה שחקנים מסיימים חוזה.
של שחקן שמסיים חוזה, שצריך בוא נראה. בוא נראה איפה השחקנים שלי. בוא נראה איך אנחנו יכולים להחתים שחקן. לא חושב שיש לנו כסף כל כך להחתים שחקן. בוא נראה עם שחקן שאני רוצה. אני אקח את בולבול. שחקן גבוה כזה. אנחנו לא צריכים עוד סנטר, יש לנו יותר מדי. אני רוצה רכזים, אין לי רכזים. מי זה? אולי ניקח את סט קרי. לא יודע אם יש לנו מספיק כסף לסט קרי. הנה, בחוסר מינימום אני יכול את סט קרי. סט קרי עובר אלינו. בוא נראה אם יש לנו שחקן או שנגמור עם זה. יאללה, לוותר נראה לי. מיצ'יץ'. אולי ניקח אותו. רק כי הוא עובר להפועל. ניקח אותו? חייבים לקחת אותו כי הוא עובר להפועל. בוא נראה אם יש לנו כסף עליו פחות. כן, יש לנו כסף עליו. בקווין. יאללה, סיימנו. אנחנו עומדים לעבור לסוף העונה. סיסוקו עובר, אוקיי. וואו, מה זה? אני משיג את בריסט? יש! וואו, יהיה לי קבוצה ממש טובה, גם בן שרף נפצע, אבל בסדר. אין מצב בן שרף נפצע. לא! למה בן שרף נפצע? אין מצב, זה קורה לי. זה אשכרה קרה לי אחרי רגע. מקווה שהם יחזרו שזה ייגמר. הגענו, יפה. אני יכול לשחק את זה? וואי, אנחנו באנו לחצי. מכובד. פה וושינגטון של קופר פלג. סתם אני רוצה לבדוק. איפה וושינגטון? אנחנו ניצחנו אותם, וואו! אני רוצה לשחק את זה, אני יכול? יאללה, בוא נשחק את זה. אבל באסה שאין לי כאן את... אני רוצה להיכנס משום מה להתחלה. אני הייתי רוצה בן שרף לשחק איתו עכשיו, אבל אין לי אותו. אז אני פשוט אכניס את דני וולף. הוא משחק דני? וולף? לא. יש לי את קמרה? יפה, יש. יש לי את ניקה אלכסנדר ווקר וזה... אין לי דני וולף. באסה. אבל אמור להיות לי דני וולף. איפה הוא אז? הנה, יש לי דני, אבל אני לא יכול להכניס אותו. לא יודע להכניס את דני וולף. הנה דני וולף, זה נותן לי להכניס אותו. פשוט אבל זה העמדה של קלינגן, אני לא רוצה להוציא אותו. הנה דני וולף עומד להיכנס. וואו, אני חייב לשחק עם דני וולף לראות איך הוא יהיה. קמרה. בואו נדחוף את הכדור פשוט לקלינגן, ואף אחד לא יעצור אותו. אי אפשר לעצור את קלינגן גבוה מדי. בעיה שבן שרף נפצע איתי, רוצה לשחק איתו. לראות איך השלשות שלו. לאחר האחוזים הגרועים שיש לו. אני חושב שדני וולף ייכנס, אבל זה מה שעשינו מקודם, אסור לקלינגן, אף אחד לא יעצור. עצרו אותו! אווירה, תעשה אווירה, אני רוצה שדני וולף ייכנס. יאללה, דני וולף נכנס! דני וולף נכנס! איפה הזאב שלנו? זה הזאב שלנו? הנה הזאב שלנו! כבר עושה אווירה לשנייה הראשונה. איזה כיף. למה השיער שלו כזה לבן? אם השמנו ככה, זה כמו שבן שרף. אם ראיתם את התמונה שלו, הוא נראה כל כך מכוער ככה. זה לא בן שרף פשוט. הוא גבוה. כמו בחיים אמיתיים. כדור הולך לדני וולף. עכשיו הוא הולך לדני וולף, ונראה.
למה השיער שלו נראה ככה? מספר 34 של פורטלנד טרייל בלייזרס. וולף, דני וולף. מחטיא, אין לי כוח לליגת הקיץ. זה תת רמה. הילד צריך לנצח דמות. וואי, אנחנו לא סיכוי אנחנו מנצחים. מנצחים גולדן סטייט? זה? יש להם סיכוי לחזור? אין להם סיכוי. מה, אין להם סיכוי? אני רוצה להיכנס רק בשביל דני וולף, סתם לכיף. כיף אני רוצה להכניס את דני וולף. עשיתי את זה בשביל להכניס את דני וולף. עכשיו אני אעשה עבירה כדי שיהיה דני וולף עוד מעט עכשיו. למה דני וולף עשה במשחק הזה? מיצ'יץ', וואו, 20 נקודות, יפה. אפילו שזה לא באמת שווה המשחקים האלה, זה סתם. דקה אחת הוציא, אתה רציני איתי? למה? למה הוא עושה ככה דקה אחת? מי המאמן הזה? מי המאמן הזה אני ארביץ לו? אמן חצוף. איפה הזאב שלנו? הזאב במישיגן. יוקיץ' הישראלי. יזרוק עכשיו בשנייה האחרונה, יחטיא. לא נורא, אבל ניצחנו אותם. אנחנו עולים לגמר. אנחנו בגמר. אחרי שסיימנו מקום 22, וואו. יאללה, גמר. וואו, אוקיי, שנראה לי הם צריכים לוקחים את זה? באסה, לקחו לנו את זה. לא נורא, זה משחק שלא כל כך מעניין אף אחד. יש להם. שיחק הפעם דני. 17 דקות, מכובד. אבל משום הקמרה עם 0 נקודות, זה שחקן שהוא הכי טוב שלנו. אוי, לא זרק זריקה. דני וולף עם 1 מ-6. יאללה, גרמן לצאת. מצב חוזר. ואנחנו עכשיו נמשיך לעונה הבאה, ששם יהיה לנו את השחקנים. ועכשיו אני עומד לעצור את הסרטון. היה סרטון טוב. אני בהמשך עומד להמשיך עם חלק 2, לראות גם איך בן שרף ודני וולף עומדים להיות בעונה. ויאללה ביי!